מכל רחבי הארץ הגענו לפה ליער המלאכים, להתחבר לארץ ישראל, לשמור עליה, לנקות אותה. חלק מההבנה שלנו שהחיבור לארץ ישראל והאחריות שלנו על הארץ זה גם לשמור עליה ולנקות אותה ולהשאיר את המקום הרבה יותר נקי מאיך שקיבלנו אותו. כל חניך קיבל כאן שקית זבל, הוא אמור לנקות את המסלול, בעזרת השם להשאיר את ארץ ישראל יפה ונקייה. הגיעו פה מעל 100 סניפים של בנים ושל בנות, ממש אלפי חניכים, פשוט תענוג. זה לא רק נטיות, הולכים ברגל, מנקים, זה עבודה. כן. האמת שהשנה באמת לקחו מהצד של בן אדם לחברו, מצד של אהבת הארץ, את הצד של ממש כאילו לא להשאיר רק כמו שקיבלנו, להכיר אפילו יותר יפה ממה שקיבלנו, גם אנשים מסתובבים עם שקיות זבל, גם באמת אנשים הגיעו כאילו ממש בכוח, כל הקומונרים, כל המדריכים, הצוותי הדרכה נכנסו לזה בנקודה של חשוב לנו לצאת, כי לסניפים זה עושה רבק, לחניכים זה עושה כיף, באמת זה עושה ממש הווי, לכן... כאן אתה רואה את הפירות של מלא עבודה, של מלא אנשים שבאמת אלפי חניכים. אנחנו מאמינים שצריך לשמור על ארץ ישראל נקייה וגם פורחת. אבל הניקיון זה דבר שלא תמיד מצוי ומוטמע אצל החניכים. ולכן החלטנו בנטיות האלה להתמקד יותר בנושא של ניקיון. ואנחנו מבינים שככל שהחניכים יהיו יותר נקיים ויותר מסודרים, ועם ישראל יהיה יותר נקי, ככה נצליח להגיע לתוצאות יותר טובות מבחינה חינוכית. דחיתם את זה כמובן כמו כולם, אז מה, חוגגים כמו יום טוב שני של ט"ו בשבט? לא צריך תאריך מיוחד כדי להתחבר לארץ ישראל, תמיד זה זמן טוב, ובמיוחד עכשיו עם המזג האוויר הזה, שהכל כאן בהיר ויפה ושמש, ועכשיו רואים את כל הפריחה מסביב, באמת מדהים וכיף גדול.